בשלב הראשון אנחנו לוקחים דף, וכדי לחמם את היד, אנחנו מציירים מעבר של קווים מכהה לחלש, דגרדה. אנחנו נעשה את זה שוב. וכדי לסרטט את הדמות הראשונה, אנחנו נשתמש במעבר של האמצע, כדי שהקו יהיה חלש ונוכל למחוק אותו. נתחיל בסרטוט הראש בצורה של ביצה הפוכה. צריך לעשות את זה כמה פעמים כדי לאמן את היד. למי שקצת קשה אפשר לצייר עיגול, ומתחתיו עוד עיגול קטן, וככה אנחנו נוכל לבנות את הצורה של הראש כמו שאנחנו צריכים. נתחיל באיור הדמות. אנחנו נצייר ביצה הפוכה בקצה הדף בחלק העליון. נחתוך חתיכה של דף קטן, ואז נמדוד את אורך הראש מהקצה העליון לקצה התחתון, ונסמן פיק. לאחר מכן ניקח את המידה ונמדוד עוד 8 ראשים בחלק התחתון של הדף, לפי הסימון שלקחנו. סך הכל קיבלנו 9 ראשים, כולל הראש. אנחנו נסמן קו ראשון, קו שני, קו שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שביעי, שמיני ותשיעי. לאחר מכן נסמן קו אורך שיורד מקצה הראש התחתון עד לקו 9. נרד רבע ראש קצת מתחת לקו אחד ונסמן קו נוסף. הקו הזה יהיה בעצם קו כתפיים. אחד ורבע שווה לקו כתפיים. קו 3 יהיה שווה לקו מותניים. קו 4 יהיה שווה לקו יריחיים. קו 6 יהיה שווה לקו ברכיים. קו 9 יהיה שווה לקו רצפה. עד עכשיו מדדנו את קווי האורך של הדמות. עכשיו אנחנו נמדוד את קווי הרוחב של הדמות. ניקח דף נוסף ונמדוד הפעם את רוחב הראש, את הנקודה הרחבה ביותר בראש, ונסמן פיק, ממש באמצע. רוחב של הכתפיים שווה 2 ראשים, לכן אנחנו נניח את הפיק באמצע הקו ונסמן בשני הצדדים את נקודות רוחב הכתפיים. אני חוזר, רוחב כתפיים שווה בעצם לרוחב 2 ראשים. את רוחב הירכיים נסמן כמו רוחב הכתפיים. 2 ראשים, ראש מצד ימין וראש מצד שמאל. רוחב כתפיים שווה לרוחב הירכיים. הפעם נמדוד את רוחב הראש בעוד חצי ממנו. רוחב מותניים יהיה שווה לרוחב ראש כפול 1.5. זאת אומרת, אני לוקח בעצם את הראש וחצי שסימנתי, כל החלק הזה זה הופך לחלק אחד שלם. אני מסמן
את האמצע שלו, אוקיי? אני ממקם אותו על האנך שסימנתי, ומסמן פיקים בשני הצדדים. כך אני מקבל את רוחב המותניים. אני אדגיש את הצירים המרכזיים, קו מותניים, קו יריחיים וקו כתפיים. מעל קו מותניים אני אצייר עיגול קטן, ציר תנועה, ואסמן קו המקביל לקו המותניים. אני אמתח קווים אלכסוניים מקו כתפיים לקו מותניים מיליוניות. לאחר מכן אני אמתח קווים מקו מותניים תחתונות לקו יריחיים. קו חזה יהיה בקו מספר 2. על קו 2 אני אסמן בעצם שני עיגולים בשני הצדדים, מימין ומשמאל. אני ארד שליש מתחת לקו יריחיים, ושם אסמן את קו המפסעה, ואעלה בחצי עיגול עד לנקודה שבין 3 ל-4. כך יצרתי את קו המפסעה, קו התחתונים. אני אסמן שני עיגולים בשני הצדדים של קו כתפיים. ושני עיגולים קצת יותר גדולים בקו מפסעה. אני אוריד שני אנכים עד לקו רצפה מהעיגולים שציירתי. אלה יהיו הרגליים. מהעיגולים קטנים שבצידי קו הכתף אני אוריד גם שני אנכים למטה, עד קו 4, ואסמן שני עיגולים בקו 3, שהם יהיו קו המרפק. בנקודה 6 אני אסמן את קו הברכיים. מהעיגול של קו המפסעה אצייר אליפסה עד לקו הברך, שהיא יותר דקה בקו הברך. אעשה זאת גם בצד השני. מקו הברך אצייר אליפסה נוספת שהיא יותר רחבה בצדדים, בצד ימין ובשמאל, וישרה יותר בצד הפנימי. אני אצייר את האליפסה עד קו 8.5. שימו לב שהקו הפנימי יותר ישר. אני אעשה את אותו הדבר גם בצד השני. לכפות הרגליים אני אצייר כמו טרפזים קטנים. גם את החלק העליון של היד אני אצייר בצורת אליפסות או טרפזים קטנים, אוקיי? כאשר הצד הפנימי יוצא מנקודה מספר 2 עד 3, והצד החיצוני מהעיגול שבקצה הכתף. אני אמשיך עד לקו 4 מ-3 לחלק התחתון של היד, ואני אצייר בעצם שני חצי עיגול לכפות הידיים. אני אצייר את בית הצוואר בצורה של גליל, ואני אעלה במקצת את קו הכתף באלכסון. עכשיו נתחיל לצייר את קווי המתאר של הדמות, הקווים שנמצאים בעצם מסביב, כדי לגרום לדמות לראות יותר אמיתית. אני משתמש במחק כדי למחוק את כל הקווים הפנימיים, את כל קווי העזר שעזרו לי בעצם לאייר את הדמות, ולאחר מכן אני מתחיל להשלים בעיפרון את מה שאני צריך. כדי לסרטט דמות בתנועה, זאת אומרת שאנחנו קצת נזיז אותה, דמות בפוזה, אני מתחיל בעצם לסרטט את הדמות מחדש. אני מתחיל בראש, אוקיי, בצע הפוכה. אני מודד 9 פעמים את הראש, ממש כמו שעשינו בהתחלה.
אחרי שסיימתי לסרטט את 9 הראשים, אני מתחיל מקו המותן. אני מצייר את הקו קצת נוטה הצידה, גם את קו הירכיים אותו הדבר. חשוב שמאוד שקו 3 ו-4 יהיו מקבילים. לאחר מכן אני מסמן את קו הכתפיים, רבע מתחת לראש, ומצייר קו מנוגד ל-3 ו-4. זאת אומרת, אם בצד שמאל קו הכתף עולה למעלה, 3 ו-4 בצד שמאל ירדו למטה. ואם בצד ימין קו הכתף יורד למטה, 3 ו-4 בצד ימין יעלו למעלה. אני מודד את רוחב הראש על קו כתפיים. כמו שאמרנו מקודם, פעמיים רוחב ראש, זה בעצם יהיה קו רוחב הכתפיים שלנו. ראש וחצי יהיה רוחב המותניים, ופעמיים ראש רוחב הירכיים. אני מסמן עיגול מעל קו מותניים, ומצייר קו כמעט ישר, או אפילו טיפה מקביל לקו הכתפיים שלי, אוקיי? מבחינת התזוזה של קו המותן. אני בודק רק שקו המותן, התחתון שווה לקו מותן עליון. ואז אני מתחיל לחבר בעצם קו כתפיים עם קו מותניים, ואת החלק התחתון, קו מותניים עם קו ירכיים. אני יורד במקצת מתחת לקו ירכיים ומסמן את קו המפסע. אני יוצר צורה של תחתונים טיפה באלכסון ומצייר 2 עיגולים בקצה קו התחתונים. משם אני מוריד רגל אחת ישרה ורגל אחת באלכסון. את הרגל הראשונה אני מסמן בצורה אליפסה עד לקו 6 כמו שאמרנו, קו הברך, וגם בצד השני אני מסמן אותו עד קו 6. אני יוצר אליפסה נוספת כאשר צד ימין שלה יותר רחב מצד שמאל, ואליפסה תחתונה נוספת ברגל השנייה כאשר קו ימין יותר רחב מקו שמאל. משם אני יוצר את הטרפזים הקטנים ברגליים. פה אני יוצר מעין עיגול כי הרגל היא קצת בפרופיל, ויורד למטה ועולה למעלה. מקו כתף אני מצייר 2 עיגולים כדי לאייר את היד, ו2 עיגולים לקו חזה. אני מתחיל בסרטוט היד באלכסון, כשהיא מונחת על קו ירכיים, ואני ממלא אותה בצורה של טרפז. אני מצייר את היד השנייה כשהיא ישרה, אני מסמן את קו המרפק בנקודה 3 וחצי עיגול לכף היד. אותו דבר אני יוצר מעין טרפזים כדי ליצור את היד, את רוחב היד, ואני סוגר אותם. אני מצייר את בית הצוואר בחלק העליון, ואת הכתפיים בחזרה. לאחר מכן, כמו שעשינו בדמות הראשונה, אני מתחיל למחוק את כל הקווים הפנימיים, קווי העזר, ומתחיל בעצם לאייר רק את קווי המתאר, ולבנות את הדמות כמו שאני רוצה.